שבוע טוב לכולם, אשריכם ישראל. אנחנו לומדים אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, מאמר השמיים מספרים כבוד אל, זה המזמור הראשון שיש אחרי השם מלך השם מלך בשבת. אז אנחנו כבר פרק י' ד', זה כזכור לכם זה מאמר, זה מאמר של האדמו"ר הזקן, אבל זה, הוא לא פורסם במאמרים של האדמו"ר הזקן, זה כפי שמביא אותו אדמו"ר האמצעי. אז קודם נקרא את הפרק, כפי שאנחנו רגילים, ואחר כך נסביר אם ירצה השם. הנה הוא מנערה ומנצצה בגמה יחולה, והנה יש להקדים תחילה ביור עניין אחד הנזכר בעץ חיים, בבניין האורות והמוחין נבדל מבניין הכלים ואינם תלויים זה עם זה. עד שיכול להיות בניין המוחין בפרצוף שלם תחילה במהות בפני עצמו, ואחר כך ייכנסו לתוך הכלים להירה מעט מעט בהמשך זמן דימי ניקה וגדלות חולה. והעניין הזה, והעניין הזה לכאורה נראה כדבר פלא ביותר, שהרי נאמר לפי שכלו יעולל איש. אנו רואים גידול האורות דחוכמה ובינה ודעת בראש, עם גידול הכלי דחבת שהוא מוכין שבראש הגשמים, באין כאחד ממש. וכן מידות, חסק בו עטיפת שבלב עם כלי הלב, גדלים ובאין כאחד ממש, שהרי התינוק דעתו ושכלו קטן, ואז כלי מוחו קטן מאכיל שכל, ודעת יותר, וכל יום שיתגדל כלי מוחו הגשמיים, אם אלה מתגדל לפי הבחינת אור השכל, שהרי האור והכלי הן כמו צורה וחומר, ממש, כידוע. וכל שולחן החומר בגידולו יותר, לפי ערך זה, ממש יוגדל האור שהוא הצורה, וכן במידות שבלב בקטן מקטנות חומר כלי הלב, מידותיו קטנים, והוא מצד דעתו, הקטן במוחו הקטן, שאין מתפשט רק מדעתו הקטן במידותיו הקטנים. ואיינו לפי שכלו יעולל איש, שגידול השכל הוא גידול המידות שנקרא איש כידוע. ומבואר במאמר אחר, פירוש כי אדם עץ השדה חולה, ובפירוש ימים ידבר חולה, כמו יניקה וגדלות חולה. ולפי זה בניין האורות, עם בניין הכלים באים בשיעור מידה אחד בזמן אחד, לא יוסיף ולא יגרע זה על זה כלום, וזה סותר הכלל שאמר בעץ חיים, זה בניין האורות נשלם בפני עצמו פרצוף שלם תחילה חולה. אלא, צריך להבין שיש בזה הפרש מבחינת האורות שבנפש עצמה, כמו שהוא תרם בועה לכלי חומר הגוף, שנבדן הכלים די גוף, ועל זה כיוון בעץ חיים שיוכל להיות פרצוף שלם באורות תרם כניסתם בכלים. אבל כאשר ידוע שכניסת האורות בכלים אינו כל מהותם, רק מבחינת גילוי אור התפשטותם, שנקרא צלם. כמו שכתוב, אך בצלם יתהלך איש, שאין צלמה דנרן, נרן חי חולה, על זה ודאי אי אפשר לא שנבדל בניין האורות, מבניין הכלים, אלא עד רבה שבניין שלהם בא כאחד בלי תוספת ומגרעת זה על זה, שלא ירבה האור על הכלי ולא הכלי על האור, כמו כל צורה וחומר. שהצורה באה כלפי כפי מידתו של החומר המוכן אליו חולה. והוא עניין, לפי שכלו יעולה להישנל. ובדרך פרט, כשהוכן כלי המוח הגשמי, מתפשט באור השכל רק כפי מידתו בלבד, וגידול השכל וגידול המוח באים במידה אחד ובזמן אחד כנל. וכן במידות שבלב כנל, בתינוק הגדול בדעתו מידותיו חולו, כמו כן בגילוי אורות ומוכין דחבת במידות שבלב. ומזה יובן על כל פנים שיש בזה שתי מדרגות, הנזכר למעלה, אחד, גידול האורות דחבת בעצמותם, גורם, שיכנסו במידות לאחיותם ולהיות נקרא מוכין שבמידות. מה קרה פה?
רק רגע. משהו, סליחה, אבל משהו לא מגיע, המחשב שלי לא מגיב פתאום. כן, נקרא מוכין שבמידות, הרי זה כמו בניין אורות שבנפש עצמה שנבדלו מבניין הכלים ואינם מתייחסים עמהם כלל. רק רגע, אני אנסה להחליף בטריה, המחשב שלי פה לא מגיב. אוי, אוי, אוי. סליחה, הפסדנו קטעים רציניים. כן, סליחה. טוב, חבל. אז גידול השכל זה אורות וצורה. וגידול המוח זה חומר וכלי. אז זה, מה זה קורה כשזה בתוך הבן אדם כבר, שנקרא בצלם? אני עכשיו ישלב את מה שלמדנו ולא הוקלט לצערי, עם מה שלמדים עכשיו. באים במידה אחד ובזמן אחד. זאת אומרת שגידול האורות וגידול הכלים, גידול הצורה וגידול החומר, באים במידה אחד ובזמן אחד כנל. איפה זה קורה? אז עד עכשיו דיבר איתנו על מור האמצעי קודש הקודשין, על המוח ועל המוחין. מוחין, מזכיר לכם, חבל שלא הוקלט, באמת חבל, זה חומר חשוב. מוחין זה הכלים, ושכל זה האור. או צורה וחומר. אז הגידול שלהם באים במידה אחד ובזמן אחד. עכשיו, זה הוא דיבר לנו על המוחין. מה, איפה עוד זה יקרה? אני לא אומר, לפני שאתם, כל אחד יחשוב ויכתוב. אז דיברנו שזה קורה במוחין. איפה זה עוד יקרה? איפה זה עוד יקרה? דיברנו מזה למעלה, לצערי בחלק הלא מוקלט. איפה זה עוד יקרה? נכון, אז זה יקרה אם מישהו כתב במידות, אז מידות, איפה נמצאות המידות? איפה נמצאות המידות? אז אם כתבתם בלב צדקתם, מוחין במוח, מידות בלב, אז המידות שבלב זה גם יקרה, אותו דבר כמו במוח, כל אחד בבחינה שלו, שם זה בבחינת חוכמה בינה ודעת, ופה בבחינת מידות כמו שכתבתם. הנה קלטתם בול למה שאומר לנו, אדמור האמצעי קודש קודשים, וכן במידות שבלב כנל בתינוק, הגדול בדעתו ומידותיו, אז תינוק שהוא גדול, יהיה לו מידות יותר גדולות מתינוק שהוא קטן, כי תינוק שהוא קטן זה מעניין אותו, אין לזה שום משמעות, או זה יעניין אותו, הגומי הזה. תיקח לו את זה, יהיה סירנה, יהיה הזקה נוראית. למה? כי המידות שלו והמוחין שלו, כי המידות שלו והמוחין שלו הם קטנים, מוחין די קטנות, מוחין די ניקה. למדנו מזה לפני כמה שיעורים. אז עכשיו, אז כמו שזה קורה במוחין ובשכל, מוחין ושכל זה אותו דבר, רק כדי לראות שאתם קלטתם את החומר. מוחין ושכל זה אותו דבר? מוחין מה זה? שכל מה זה? שכל זה, שכל זה צורה. אם מישהו כתב צורה, צודק. אם מישהו כתב שמוחין זה הכלים, צודק. ואם מישהו כתב ששכל זה אור, אז
שכל זה אור וצורה, ומוחין זה כלים וחומר. עכשיו, בתוך המוחין יש חוכמה, בינה ודעת, והבינה זה הבנה. אבל יש, בתוך השכל יש שלושה דברים, גם במוחין. חוכמה, יש מוחין של שכל, ויש מוחין של, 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 מוחין של שכל, ומוחין של... יש חוכמה, בינה ודעת במוחין, ויש חוכמה, בינה ודעת בשכל. אז בכל אחד מהם יש הבנה. הבנה זה הבינה. אז בואו נחזור על זה. וכן במידות שבלב כנל, בתינוק בג... הגדול בדעתו ומידותיו וכולי, אז תינוק שגדול במידותיו, המוחין והשכל שלו והמידות והלב שלו, הם יהיו יותר גדולים מתינוק שלו, שעוד לא גדל בגיל. ועכשיו נתנו דוגמה, לא רק בגיל, שני תינוקות בני 5, אחד תלמד אותו א' ב', תלמד אותו 12 הפסוקים, ואחד תלמד אותו... זה משמו סמי הקבאי, איזה מהן המוחין והשכל והמידות שלו יגדלו יותר, איזה תינוק יגדלו יותר, זה שלומד 12 הפסוקים או זה שלומד סמי הקבאי? אז זה ברור. ונתנו את הדוגמה, זה גם לא הוקלט לצערי הגדול קודם, נתנו את הדוגמה, אחד חוזר בגיל 50 בתשובה. עכשיו הוא בגיל 51. בין כמה הוא, במוחין, שכל ומידות ולב? בין כמה הוא? עכשיו הוא בין 51 והוא חזר בתשובה בגיל 50. אז אם מישהו כתב שהוא בן שנה, הוא באמת בן שנה. כי עכשיו, כן, ודאי שהכל לטובה, אין ספק. אלה עניינים של הנסתרות להשם אלוקנו, אלה עניינים של, נו, איך הפסוק שם אומר? פרח לי רגע שנייה, מיד נזכר. אתה יודע רזה עולם. אתה יודע רזה עולם. רבי עקיבא, בכבודו ובעצמו, בגיל 40 חזר בתשובה, לפני זה מה היה? עם הארץ. וחי עד גיל 120. ובהתחלה, מה... הרי אתם מכירים את הסיפור, בהתחלה, מה, רחל, מה היא אמרה לו? רחל, אשתו. מה, כבר דיברנו מזה, מי יש לה את הגן עדן הכי גדול, לאלה שנמצאים היום ולא היו בשיעור אז? איזה אישה יש לה את הגן עדן הכי גדול יותר משרה, רבקה, רחל, לאה, בלעה, זלפה, דבורה, אסתר, כל הנביאות? מי יש לה את הגן עדן יותר גדול מאסתר שהייתה משיח של הדור שלה? מי יש לה את הגן עדן הכי גדול? מכל אנשים בעולם, זה לא אני אומר, זה אריזל אומר. רחל, אשתו של רבי עקיבא. למה? אתם יודעים מה זה אישה? אישה, כתוב, האריזל אומר את זה. האריזל אומר את זה. כל מה שהאריזל אומר זה אין אחרי זה שום שאלות. אז אתם יודעים מה זה האישה הכי עשירה בעולם? אבא שלה היה הכי עשיר בעולם. היא בחרה מישהו עם הארץ. עם הארץ. מה הוא היה? הוא היה רועה צון. היה רועה צון של אבא שלה. רועה? והוא אמר, תנו לי, הוא כל כך שנה תלמידי חכמים,
רחל לאשתו של רבי עקיבא. הוא כל כך שנה תלמידי חכמים, שהוא אמר, תנו לי תלמיד חכם, והשכן הוא כחמור. למה כחמור ולא ככלב? כי כלב נושך, אז הוא מוריד בשר, אבל חמור נושך הוא שובר עצם. זאת אומרת שהוא רצה לשבור את העצמות של התלמידי חכמים. זה קצת מה שקורה היום לעמי הארץ, עם כל השנאה שהולכת. עכשיו, רחל, באיזה ספירה אצל רחל היא ראתה מזה רבי עקיבא? הרי מדובר על עם הארץ דאורייתא, שתנו לי תלמיד חכם משכנו כחמור. איזה מידה שלה, מכל הספירות שלה, מכתר עד מלכות, בכל הספירות שלה, במה היא ראתה מי הולך להיות רבי עקיבא? ומה היא ראתה? אז אם מישהו כתב בבינה, אז בינה יתרה באישה, אז הוא צדק. בינה יתרה באישה, בבינה שלה, היא רואה פה רואה צון היא רואה פה. והרואה צון הזה, היא אמרה, הוא יכול להיות לא גדול בישראל, אני לא יודע אם היא ראתה הכי גדול, אבל כמו שהוא היה, אבל היא ראתה שהוא יכל להיות פה גדול בישראל. אז מה היא אמרה לו? לך תשב עם ילדים בני 3, היה כיתה, ורבי עקיבא היה בן 40, ועם מי הוא יושב בכיתה? עם ילדים בני 3. והמלמד אומר, זה א', גמרו את כל א' ב', כמו שעושים בגן, ואחרי זה אומר, כולם לחזור אחריי. קמץ א', רבי עקיבא עם כל הילדים בני 3, ראה דבר כזה, בא לרחל אשתו, ואומר לה, מה עשית לי? מה זה, כולם שם יכולים להיות נכדים שלי, זה אני צריך להגיד כמה צלף א' יחד איתם. אז לאלה שלא היו, אני חוזר על זה, אז מה היא עשתה? היא אמרה לו, תיקח גמל, ותשים עליו אדניות, תשים עליו אדניות עם פרחים, תלך לשוק. אין לו גמל, אבל אולי היה לו גמל באותו תקופה, לא יודע. אולי הלווה ממישהו, לא יודע. לקח גמל. תבדקו שם בבאר שבע איזה גמל חסר לכם. תבדקו איזה גמל הוא לקח שם. אז הוא לוקח גמל עם הדניות הציצים עליו, פרחים, עומד בשוק. 100% מאנשי השוק, כן, נכון, כן. אז 100% מאנשי השוק צוחקים עליו. עומד עם גמל עם הדניות עליו. חוזר הביתה. אומר לאשתו רחל, מה עשית לי? כל השוק צחקו עליי, אלפי אנשים צחקו עליי. רחל אמרה לו, אתה אוהב אותי? כן. טוב, אתה מוכן לעשות מה שאני מבקש ממך? כן. מה אני מבקש ממך? מחר תלך עוד פעם לשוק. הוא אומר, כל השוק צחק עליי. אמרה, תלך מחר. כמה אנשים מחר צחקו? למחרת כמה צחקו? 50%. אז עכשיו הוא כבר לא התרגש כל כך. אבל עדיין הוא בא, אומרת, אבל 50% צחקו עליי, היא אומרת לו, תאהב אותי? כן. מה תעשה מחר? מחר תלך עוד פעם לשוק, עם הגמל, עם הדניות, עם הציצים. הולך עוד פעם לשוק. עכשיו, אף אחד לא צחק. צחקו יום ראשון, יום שני, עכשיו אף אחד לא צחק, לא מצחיק בכלל. פתאום בא מישהו מחוץ לעיר, והיהודי עומד עם גמל והדניות, צמחים צומחים בהם. אנשים אומרים לו, מה אתה צחק? הוא אומר, מה זה? תראו את הגמל הזה. אומרים לו, מה זה מצחיק? יש גמלים עם הדניות, יש גמלים בלי הדניות. אז הוא חזר הביתה.
חזר הביתה, ורחל אמרה לו, כמה צחקו עליך היום בשוק? אומר אף אחד, חוץ ממישהו שבא מחוץ לעיר, אמר, אה, לא אתה רואה? את הדבר עם הילדים, תחזור ללמוד. חזר ללמוד עם ילדים בני 3, רבי עקיבא, בן 40. בינה יתרה באישה. מה זה בינה יתרה? הבנה, היא ידעה מה, איך להפעיל אותו. היא ידעה איך להפעיל אותו. אבל לצערנו הגדול יש משפחות, שהבינה היתרה של האישה מסתכמת בזה שהיא צועקת על הבעל, תעשה כך וכך, ואחר כך היא לא מבינה למה הוא לא עושה את זה. עכשיו עוד דבר. חוץ ממה שהאישה רוצה שהבעל שלה יאהב אותה ויהיה נאמן לה, ויהיה ביניהם קשר חם, מה האישה הכי רוצה? לתת לו ביקורת, אבל שהוא לא יתעצבן. נו, אז מה קרה עם רחל, אשתו של רבי עקיבא? אלא, גם היה לה חוכמה, גם היה לה בינה יתרה. והיא ידעה כל פעם לעשות צעד קדימה, ולא כמו שבדורנו דור האקספרס, צעקה וזהו. אז האישה צועקת על הבעל או הפוך, וחושבת שככה ייבנה הבית. ככה ייבנה הריב הבא. ככה ייבנה הריב הבא. עכשיו, בשביל להפעיל את הבינה היתרה שבך, כדי לקדם את בעלך בעבודת השם, כמו רחל, מה צריכים לעשות? מה צריכים לעשות? אז צריכים ללמוד הרבה חוכמה בינה ודעת, שזה חסידות חב"ד, חסידות. צריך ללמוד הרבה חסידות חב"ד, ואז תוכלו להפעיל את הבעל נכון. אבל אם זה יהיה הדרך של קיצורי דרך, היום זה אפילו במחשב, יש קיצור דרך במחשב. יש לך קיצור דרך במחשב. את הכל בקיצור דרך. אתה רוצה קיצור דרך? אז יהיה עוד גלגול. אישה לא באה בגלגולים. אז היא באה בשביל לתקן את בעלה, אבל היה לך אפשרות בתי גלגול הזה לתקן את בעלך, על ידי זה שלומדים חסידות. על ידי זה שלומדים חסידות ומשתמשים בבינה יתרה. והעדפנו את הקיצורי דרך, דור האקספרס. העדפנו את הקיצורי דרך. אין בעיה ללמוד, אין בעיה ללמוד גם חסידות אחרת, רק זה לא רק חסידות חב"ד, כל החסידויות, אבל החסידויות האחרות, אישה חוזרת בשביל בעלה. יש דברים שאישה חוזרת בגלגול, כמו שלמדנו בשיעור על הגלגולים, למדנו שם על הנביאות וכו'. יעל, למדנו. עכשיו, חווה שהגיעה בתור יצחק אבינו, למדנו על זה. אבל אם היא לא באה, אם אישה יכולה לבוא בשביל התיקון של בעלה, ואז יכולה להיות לטענה, מה אתה מביא אותי? אתה באת בשביל עצמך. אז מה אתה מביא אותי? אז התשובה על זה, את תלמדי חסידות חב"ד, כל החסידיות, אבל בפרט חסידות חב"ד, ואז שווה לך על מה שבאת לעולם עוד פעם, עבור בעלך. אנחנו נעשה רגע הפסקה קטנה.
חסידות חב"ד זה עבודה על פי חוכמה בינה ודעת, הרב אומר שכל אחד ואחד מכאן צריך ללמוד. האם צריך ללמוד גם חסידויות אחרות? כן, אבל העיקר צריך להיות חסידות חב"ד. וחסידות חגת, שאר החסידיות זה חסידות חגת. אבל אם מישהו נמשך לחסידות אחרת, לדוגמה, יש מישהו שאני מכיר אותו, לפני שנים רבות, הוא היה חסיד חב"ד, והוא ניגש לרבא ואומר לו, לרבא, זה קשה לי חסידות חב"ד, אני רוצה להיות ברסלבר. אתה אומר, מה לא תהיה? מה שאתם לומדים, אדמור האמצעי, וכבר שואלים שאלה ואתם עונים מיד את התשובה הנכונה, ומעט מאוד בחב"ד עושים את זה. אני לא מדבר על רבנים ותלמידי חכמים. מדבר אנשים כמונו. אנשים כמונו, תשאל אותם שאלה ויענו לך מיד תשובה נכונה באדמור האמצעי. כמעט אין כאלה. נו, מה זה? אדמור אמצעי הוא יסודי ביותר, זה רחובות הנהר. אמרנו לכם, מה שבינה, באדמור הזקן, זה יכול להיות עמוד אחד. באדמור האמצעי זה יכול להיות בין 20 ל-200 עמודים. אז אדמור האמצעי זה רחובות הנהר. אז כל דבר יגעת ומצאת תאמין, כל דבר. אז פה, מי שמתמיד פה, יש פה כאלה שמתמידים פה כבר 500, 700 שיעורים, 800 שיעורים. אז ברור שמה שאתה מבין עכשיו זה הרבה יותר מה שלפני 800 שיעורים. אני זוכר כמה פה שנכנסו בשיעור הראשון, אני זוכר את זה ממש, שהם אמרו, לא מבינים כלום, ועכשיו עונים, אני שואל אותם שאלות באדמור האמצעי, ועונים תוך שתי שניות התשובה נכונה עונים. נו, מה אמרנו לכם אז? אתם רואים את המציאות, אתם רואים את המציאות, זה אדמור האמצעי, זה לא חומר קל, זה לא חומר קל זה. ולא רק שאני שואל אתכם ממה שאמרנו בתחילת השיעור, אני שואל אתכם מה שאמרנו לפני עשרה, הנה שיעור קודם, שאלנו אתכם שאלה שנלמדה לפני עשרות שיעורים, ועניתם בול נכון. תראו לי עוד מישהו ככה. אז הטענה של האישה של הבעל, מה הבאת אותי? אתה באת בגלל הגלגול שלך, מה הבאת אותי? אני לא צריכה לבוא בגלגול, אישה לא באה בגלגול, אלא אם כן היא באה עבור בעלה. יש דברים שלמדנו את זה, שאישה כן באה בגלגול, אבל עכשיו זה לא שיעור בזה, כי הכוונה היא להגיד משהו אחר. אז מה שווה לך לבוא פה לעולם הזה בשביל גלגול עבור בעלך? ללמוד חסידות, ברגע שאת לומדת חסידות, שווה היה לבוא. ובחסידות זה חומר קשה ביותר, אין בחסידות, נגעת במתק, נדלק האור, אין כזה דבר, צריך להתייגע ועוד פעם ולא הבנתי וכן הבנתי ועוד לא הבנתי ולא הבנתי ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עכשיו הבנתי, בסדר? מה הבעיה? יגעת ומצאת תאמין, זאת אומרת צריך להתייגע, חסידות צריך להתייגע, ועל ידי זה שמתייגים, מפתחים את המוחין ומפתחים את השכל, ממשיכים אור יותר גדול. זה לא, אם אתה נוגע במתק ונדלק האור, אז על ידי הגיעה זה אור הרבה יותר גדול. עכשיו, גם מי שלא הבין כלום, שלא תטעו בדבר הזה, גם מי שלא הבין כלום הוא ממשיך אור ענק, והאור הענק הזה פועל עליו.
פועל עליו על המידות שלו, כי חסידות פועלת, אם רצית ואם לא רצית. זה כמו לעניין של ניקוי המידות, זה כמו dishwasher, מדיח כלים. אתה לוקח כלים מלוכלכים, מכניס אותם, סוגר את הדלת. אתה רואה מה קורה שם? אתה בכלל לא רואה מה קורה שם. רק שם את הסבון ולחלצת על כפתור, יוצא כלים נקיים. זה החסידות. אנחנו, בפרט הבעלי תשובה, אנחנו באנו עם מלא תינופת מהעולם הקודם, שמעדיפים לא לזכור שום דבר ממה שהיה שם. כמו שאמרנו פעם, אומרים לבעלי תשובה, לא יודע כמה מכם שמעתם את זה, אנחנו שמענו את זה הרבה פעמים, עשו לך שטיפת מוח, ולכן חזרת בתשובה. נו, אני מחפש את זה שעושה לי את שטיפת מוח. מי זה שעושה שטיפת מוח, שישטוף לי את כל התינופת של העבר? איפה הוא זה שעושה לי שטיפת מוח, לשטוף לי את כל התינופת של העבר? אז יש שטיפת מוח, כן, מה זה? חסידות. אבל זה לא שמישהו בא ועשה לי שטיפת מוח. לחסידות צריכים ללכת וללמוד ולהקדיש זמן ולאמץ את המוח ולאמץ את הלב, ואחרי זה לעשות מה שלמדנו, ולא להמשיך בדרך הישנה לריב עם האישה, לריב עם הבעל, אלא להתחיל לעבוד על פי מה שלמדנו בחסידות. זה עבודה. ואז החסידות שוטפת לך את המוח מכל התינופת. ובאמת, אין תרופה אחרת לדור הזה, אלא שמה, כמה באמת יושבים ולומדים חסידות חומרים. אז ברוך השם, יש המון היום שיעורי חסידות, וזה כבר הגיע ויפוצו מעיינותיך החוצה. נכון? אז זה בעיקר התניה והשיעורים של הרבה, אבל האדמו"ר האמצעי, אני חושב שאתם די חלוצים בעניין הזה, כך נראה לי, אלא אם כן מישהו יודע. דמור האמצעי זה חובות הנער, זה הבינה. הבינה זה הבנה, אבל להבין את הדמור האמצעי צריכים בינה יתרה. דמור האמצעי זה בינה, וזה הרחבה אדירה. דמור הזקן הוא חוכמה, נקודה. עכשיו, צריך לדעת שבדור הזה שלנו, א', צריכים להתפלל מאוד מאוד חזק על כל אחינו בני ישראל, בכל מקום שהם, שכולם יזכו לאור התשובה, לאור החסידות, לאור השם יתברך, כי השנאה לחרדים היום גדלה בצורה, והכל שקר וכזב. אבל למה? כי הם מרגישים בעלי הבית על המדינה, המדינה זה שלהם. אתם יודעים שאנחנו לא מתרשמים מהמדינה. אנחנו, יש לנו קדוש ברוך הוא אחד, שלוש קדושות, קדושת הקדוש ברוך הוא, קדושת התורה, ארבע קדושות, קדושת העם וקדושת הארץ. זהו. ולהם יש מדינה. יש כאלה שאפילו לא מגדירים את עצמם יהודים, מגדירים את עצמם ישראלים. לפי ההגדרה שלהם, המון דרוזים עונים להגדרה הזאת. כן. אז אנחנו צריכים א', להתפלל עליהם ועלינו, אנחנו צריכים לפעול הכי הרבה לאחדות. וא', יש שקרים שאין להם גבולות. מה הדבר, השקר הכי עיקרי שלהם? זה שהדתיים הם בטלנים ואוכלים את התקציב של המדינה. שהם אוכלים את התקציב של המדינה. וזה השקר הכי גדול. למה? מי מקיים את המדינה? כבר הסברתי את הנושא הזה
אולי לפני שנה, אולי יותר, לא זוכר. יש לנו פה גברת אחת שיכולה להסביר את זה יותר טוב מאיתנו, רק כרגע היא לא בשיעור. לימור בר שלום, יש לה תואר שני, אפילו הייתה מרצה באוניברסיטה, אז אולי היא תעשה עבודה, תקבל דוקטורט על זה. בוא נעשה חשבון הכי פשוט. ניקח דוגמה קיבוץ, בשביל שתבינו, בהתחלה בקטן. בוא נעשה קיבוץ. בקיבוץ יש אנשים שעובדים ברפת, ויש אנשים שעובדים במפעל שמייצר משהו, ויש אנשים שעובדים בפלחה ועושים כותנה. כל הדברים האלה מוכרים אותם החוצה, אז יוצא שהאנשים האלו הם מביאים כסף לקיבוץ. נקרא להם יצואנים. אבל יש בקיבוץ גם את האלה שעובדים במטבח, ויש שעובדים בחדר אוכל, ויש שעובדים במכבסה, ויש את הגננים שעושים שיהיה קיבוץ יפה, אבל אלה לא מביאים גרוש אחד לקיבוץ. כל מה שהם עושים זה הוצאות. גם המשכורת שלהם, הפרנסה שלהם, הבית שלהם, החשמל שלהם, זה הוצאות לקיבוץ. אז אם מסתכלים רק מבחינה כלכלית, לא מבחינת שצריך שיהיה קיבוץ יפה, וצריך שיהיה מישהו במטבח, כל אחד יאכל מה שהוא רוצה, לא במטבח. לא, אם נסתכל רק מבחינה כלכלית, מי מביא כסף ומי מוציא כסף. עכשיו נעב, אז אלה שהם פרודוקטיביים, הם מביאים כסף לקיבוץ, ואלה שהם הם בזבזים את הכסף של הקיבוץ. עכשיו נעבור למדינה. כל מי שהוא מביא כסף למדינה, אז המדינה יכולה להתקיים. כי בכסף שהוא מביא מחוץ לארץ, יכולים לקנות מוצרי יסוד שמהם בונים, נגיד נפט או גז או ברזל, ומהם התעשייה נבנית. כל מי שבתוך המדינה מקבל משכורת, הוא בעצם מבזבז את הכסף של זה שמביא כסף מחוץ לארץ. זה שמביא כסף מחוץ לארץ הוא יצואן, זה שאוכל את הכסף פה בארץ הוא יבואן. לפי זה, כל השופטים הם אוכלי חינם, כל השופטים. לפי זה, כל עובדי הממשלה הם עובדי חינם, אוכלי חינם. למה? כי הם מבזבזים את הכסף. עכשיו בואו ניקח את האברכים בישיבות, שעליהם צועקים, בואו ניקח את כל התלמודי תורה של כל החרדים שלא מתוקצבים על ידי המדינה, ואפילו אלה שכן מתוקצבים טיפה, אבל לא על כל מה שהם צריכים, אז מאיפה הכסף שלהם מגיע? המנהל או השנורר נוסע לחוץ לארץ, והם מביא כסף לישיבה. ומביא כסף לתלמוד תורה, ומביאים כסף לארגונים. אז מי מקיים את כל אלה שצועקים? העיתונאים זה בזבזנים הכי גדולים שיש. הם לא מביאים גרוש אחד למדינה. מי מביא? החרדים. כמה הם מביאים בשנה? מיליארדים. אלה שיושבים ולומדים, או אלה שהם בתלמודי תורה של הילדים, הרי בחוץ לארץ אנשים רוצים חלק בתורה שלהם, זבולון ויששכר, אז הם תורמים, והם מביאים עבור אלה שהבטלנים האלה הם מביאים כדי שיהיה להם חלק בתורה מיליארדים. אז מי מחזיק את המדינה? מה שנקרא, אין אצלנו חילונים. החילונים או החרדים, מי מחזיק את המדינה? הבנתם מה שאני מנסה להסביר? יש כמה סיבות למה הדברים האלה לא מפורסמים. אחד הסיבות, אני אפסיק להקליט רגע. תזכירו לי. כן, נכון. נלמד את האדמור אמצעי, רק מה שאמרתי עכשיו זה חשוב. רק רגע. אז בסדר, כולם הבינו את הנושא הזה הכלכלי.
טוב, אנחנו חוזרים לאדמו"ר אנצי קודש הקודשים. הרי מזה יובן על כל פנים שיש בזה שתי מדרגות. ענל. אז למעשה, מה עכשיו אדמו"ר אמצעי יעשה? אדמו"ר אמצעי יחזור לנו לתחילת השיעור, על אחרי שהוא הסביר לנו, אז עכשיו זה יהיה מובן, הוא למעשה אומר, עכשיו הוא יגיד מה שהוא אומר בתחילת השיעור, אז למעשה גם מה שלא הוקלט עכשיו יחזור, מה שלא הוקלט וכן מוקלט. מה קורה? האחד, גידול האורות, דחבן בעצמותם, תרם שיכנסו בעמידות לאחיותם, להיות נקרא מוכין שבעמידות. מה אמר לנו אדמור האמצעי בתחילת השיעור? הוא הביא לנו את כתבי אריזל, שיש אורות שנבנים בלי גוף, ונבנים בפרצוף שלם. אחרי זה הוא שאל אותנו איך זה יכול להיות, הרי המוחין והמידות גדלים יחד עם הגוף, והתשובה שלנו אדמור האמצעי, שמה שכתוב בעץ חיים זה ודאי נכון. על מי זה נכון? לא על בזמן שהמוחין, בזמן שהנפש, הרן חי נמצא בתוך הגוף, אלא כמו שזה נשמה שלפני שנכנסה לגוף, ואין עדיין גוף, אין עדיין תכליל הנשמה. אז שמה יש בניית האורות, בשלמות, בלי שזה בכלי. אז זה מה שכתוב פה. אחרי זה, זה נכנס לתוך גוף. ולמה זה ככה? כי אין גוף. זה עדיין לא נכנס לגוף. אין גוף, אין כלי. אחרי זה, זה נכנס לגוף, ואז יש בניית האורות והכלים ביחד שגדלים עם הגוף, גם במוחין וגם במידות. גם בשכל וגם בלב. אז גידול האורות דחבת חוכמה בינה ודעת, בעצמותם שטרם שיכנסו למידות. זאת אומרת שיש גידול האורות לפני שהם נכנסים למידות. ואחרי זה, אז מה יש? מה החידוש פה? החידוש פה הוא... מה החידוש פה? תסתכלו, הנה החידוש. גידול האורות דחוכמה בינה ודעת בעצמותם, זה רק אורות, בלי כלים. מה שהוא הסביר לנו בהתחלה. והנה הוא מסביר, הוא אומר את זה. תרם שיכנסו במידות לאחיותם. זאת אומרת שיש גידול האורות דחבת בעצמותם של האורות, בלי שזה עדיין נכנס למידות, לכלים. אחרי זה יקרה שלב שני, שזה נכנס לתוכם להחיות מי מחיית המידות, המוחין. אז יש בחינה אחת, זה הבחינה הראשונה, גידול האורות דחבת בעצמותם, איפה הם נמצאים? הם נמצאים עדיין למעלה, תרם שיכנסו במידות להחיותם, להיות נקרא מוחין שבמידות. אחרי שהם נכנסים, זה נקרא מוחין שבמידות. זה כמו לפני 4-5 שיעורים, שלמדנו שהבינה נותנת את המוחין למידות. הרי זה כמו בניין אורות שבנפש עצמה, כמו שהאורות הן בנפש, אבל הנפש עוד לא מלובשת בגוף, היא למעלה, אז נבנה באורות. שנבדל, שנבדלו מבניין הכלים, כי אין עוד כלים, הוא למעלה, ואינם מתייחסים עמהם כלל, כמו רוח ממללה. מה זה רוח ממללה? רוח מדברת. אז מתי? אז בואו נשאל אתכם ככה, לפני שאני אקריא לכם את מה שכתוב פה. אני רוצה שאתם תבינו את מה שיהיה כתוב באדמור האמצעי, לפני שיקרנו את זה. הנפש, לפני שהיא נכנסת לגוף, היא יכולה לדבר? יש בכוחה לדבר, בכוחה, אני לא מדבר גוף שהיא מדברת, יש בכוחה של הנפש לדבר? אז אם מישהו כתב כן הוא צדק, אבל באיזה בחינה זה? של רוח ממללה. זאת אומרת, יש בה מלכות, מלכות פה, תורה שבעל פה,
והמלכות זה הדיבור, אז יש בה כוח, רוח ממלא לה לדבר, אבל היא לא יכולה לדבר. למה היא לא יכולה לדבר? כי רק כשנכנס לגוף, היא יכולה לדבר דרך כלי הפה. אבל זה רוח ממלא לה, בכוח יש בה את כוח הדיבור. אז מה קורה לדיבור שם? שהדיבור בשלמות בנפש, יש דיבור בשלמות בנפש, אבל לדבר בפועל, אין מי שישמע. ובבואה לגוף של מי, של הנשמה, לא יוכל לדבר עד שמוכן כלים עם מוצאות לאותיות הרוחניות שבנפש. אז מה הוא כתב לנו פה? עכשיו הוא כבר נכנס לגוף. אז מתי הוא יוכל לדבר? רק שיהיה מוכן כלי המוצאות לאותיות הרוחניות שבנפש. מה הפירוש של זה? הנה הוא כבר בגוף, אבל תינוק בן חודש יכול לדבר? לא, כי אין לו עדיין את הכלים, רק הוא גדל, ואז נבנה הכלים שהוא יוכל לדבר, ואז בהתחלה אומר אבא או אמא, ואחר כך עוד, בדיוק, עד שיהיה גדילה פיזית, ויהיה לו מבנה פיזי, בגדילה בשנים פיזיות, שנים פיזיות, ואז הנפש מדברת בכלי של הפה שכבר, וגם במוחין ובמידות, שהוא יכול לדבר בפה. והנה מה שאמרת לכם עכשיו, והנה כתוב פה שחור על גבי לבן. כך אומר לנו אדמור אמצעי, ובכוונה רציתי שתגידו את זה לפני שזה יהיה כתוב, כדי להראות לכם שאתם כן מבינים חסידות. וכן מידות ושכל ורצון, בוא נראה מה כתוב פה, בוא נחתוך את זה, בוא נראה אם אתם מבינים. וכן מידות, מי זה מידות? איזה ספירות זה מידות? בגן עדן מדברים דרך הנשמה, אבל זה נשמה שהייתה כבר בגוף פה. אז אם מישהו כתב שמידות זה חסד, חגת נאי, חסד גבוהה תפארת ניצחון יסוד, צדק. ושכל? מה זה שכל? אז אם מישהו כתב חוכמה בינה ודעת, צדק, ורצון? אם מישהו כתב חיצוניות הכתר, צדק, או כתר, גם צדק, חיצוניות הכתר ותענוג? אז אם מישהו כתב פנימיות הכתר צדק, אז תראו שאתם ראיתם, לקחתם משפט של אדמור האמצעי, מידות, שכל, רצון ותענוג, וקלטתם בול נכון מה שזה. עכשיו, איפה כל זה? בנפש. איפה כל זה בנפש? תרם בו על הגוף. מידות, שכל, רצון, תענוג, מידות, חג התנאי, שכל, חבד, רצון, כתר, חיצוניות הכתר, תענוג, פנימיות הכתר, כל זה איפה? בנפש, תרם בועם לגוף. מה יקרה, מה שמה? למה הוא כותב לנו את כל זה? זה פשוט, יוכלו להיות בשלמותם. למה הם יוכלו להיות בשלמותם? כי לפני שהם נכנסו לגוף, היה בניית האורות שלהם, של כל מה שכתבנו הרגע, מידות שכל רצון, למדנו מידות שכל רצון תענוג, אז לחזור, אז מה זה מידות? אז ביקשו שנחזור, חוזרים, מה זה מידות? מידות זה חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, שכל חוכמה בינה דעת, רצון חיצוניות הכתר, תענוג פנימיות הכתר, איפה? בנפש, שזה איפה? בנפש, תרם בועם לגוף. אז זה מה שהוא אמר לנו בתחילת השיעור, שיכול להיות בניין האורות של הנשמה עוד לפני שהיא נכנסת לגוף. אז זה נבנה שם, מה נבנה שם? מידות, שכל רצון, תענוג. הבנו?
אז זה מה שכתוב פה, יוכלו להיות בשלמותם ובבואם לגוף, התעכב איכות אופן שפעם במוח שבראש ובלב מעט מעט, לפי ערך הימים והשנים, כן, אז זה מה שאמרנו קודם, ואדמור אמצעי קודש הקודשים חוזר על זה, כי אם הילד הוא עכשיו קטן, אז אפילו שהאורות הם בשלמות, הוא לא יכול לדבר. גם העמידות שלו, הוא מתרגש מהפלסטיק הזה, והוא מתעצבן אם מישהו ייקח לו, כי עדיין לא גדל, אז האורות הם בשלמות, אבל כשזה האיכות שלהם, תתעכב לפי הגדילה של הגוף, לפי ערך הימים והשנים שהגוף יגדל. אני רוצה להגיד לכם שאין לכם מושג כמה אני שמח מכם. זה פשוט לא יאומן, אתם פשוט מבינים את ה... אתם פשוט מבינים את החומר, מבינים טוב. כן, נכון, כמו שבהתחלה חוזרים בתשובה, נכון. נכון. כמו שכתוב, רק רגע אני רוצה לראות משהו. כן, הנה. אין לנו עוד הרבה שורות עד סוף השיעור. כמו שכתוב, ימים ידברו. מה זה ימים ידברו? לפי שבצלם יתהלך איש. מה זה צלם? מי זוכר? זה לא הוקלט לצערי. צלם זה הנרן חי, כמו שהוא נכנס לתוך הגוף, זה נקרא צלם. עוד הפעם. צלם שווה נרן חי כמו שהוא נכנס לתוך הגוף, אבל זה תלוי בגדילה שלו, ימים ידברו, כי תינוק לא יכול לפעול ולחשוב ולהוציא את המידות שלו, מוציא בהתחלה המידות של תינוק, כועס על שטויות. אז בצלם מתהלך איש, אם אין צלם, אז אין התהלך, והאיש מת. אבל אם יש צלם, שזה הנפש רוח נשמה חיה היחידה של האיש, שהחיה היחידה זה מקיפים, אז זה לפי הימים ידבר, ולפי הגדילה שלו מתינוק לגדול. ואיינו מה שכתוב בעץ חיים דבניין אורות בעצמותם נבדל בפני עצמו. אז האורות, כמו שבנשמה, שנבנית הנשמה לפני שהוא נכנס, לגוף, אז זה נבדל, הם נבנים האורות בתוך הנשמה, בלי שזה בתוך הגוף. אני באמת אומר לכם, אין לכם מושג כמה אני שמח לראות אתכם כל כך שולטים בחומר, זה מביא שמחה. אני זוכר את הימים הראשונים שכמה החבר'ה היו פה, אמרו לא מבינים כלום, ומה אמרנו? יגעת ומצאת תאמין, ואותם חבר'ה היום, אתה שואל שאלה, שתי שניות, תשובה נכונה. פלא פלאים, ממש. רק כניסתם בכלים, תלויים באופן בניין הכלים, ממש חולה. אז זה ברור, כי האורות הם מוכנים כבר, עכשיו נכנסים בתינוק, התינוק לא, אין לו כלי מוכן לקבל את כל האורות המוכנים, מה הוא צריך לעשות? לגדול, לילד, לנער, לבחור, לאיש, בצלם יתהלך איש. אז כניסתם בכלים תלויים באופן בניין הכלים, אז כמה שהבניין יותר גדול, אז האורות נכנסים יותר, כלי כזה, נכנס כך וכך אורות, כלי כזה, יותר כלי כזה, עוד יותר. פירוש כניסתם היינו רק גילוי אורם. מה זה שהוא אומר לנו הכניסה לכלי? זה הגילוי של האורות. ואיפה הם נמצאים? בתור מקיף. והדוגמה גם כן לא הוקלט. גם לא הוקלט, אז אני חוזר על הדוגמה שנתתי קודם כדי שתבינו את זה. יש לך כלי 200 cc, אתה מכניס את זה לתוך גיגית מים.
המים שבתוך הכלי זה מים פנימיים. המים שסביב לכלי זה מים סובבים. עכשיו, קח את אותו כלי, תגדיל אותו. עכשיו הוא ליטר. מה קורה? נכנס לו יותר מים. הוא עדיין בתוך הגיגית מלאה מים. נכנס לו יותר מים. מה שהיו קודם מים מקיפים, עכשיו נהיו לו מים פנימיים. אבל בגלל שהגדלת את הכלי, אז מה שהיה מקיף נכנס פנימה, ונהיה פנימי. אז ככה גם בלימוד התורה, כמה שאתה גדל בעבודת השם, על ידי תורה ומצוות ולימוד וחסידות, אז מה שהיה קודם אור מקיף עליך, מה שהיה קודם מקיף עליך, את עכשיו זה נהיה פנימי, וזה הגדילה שלך. זה מה שכתוב פה, תסתכלו. פירוש כניסתם היינו רק גילוי אורם. נו, אבל איפה הם היו? אז הם היו מקיפים, אבל אתה גדל, התינוק גדל, אז הוא מבין יותר, לומד יותר, אז האור שהיה קודם מקיף נהיה פנימי. וזה בדיוק, אם נהפוך את זה ממים מקיפים למים פנימיים, זה יהיה, נהפוך את זה לכניסת המוחין בחבד, במידות, ואז מה נגיד? בינגו. כולם הבינו או שצריך לחזור על זה? ממש כבר כואב לי הגרון, אבל לא נשאר עוד הרבה. וכן יובן בכניסת המוחין דחבד במידות, שנעשים כמו צורה לחומר. מה אמרנו צורה? אור. מה אמרנו חומר? כלי. ומה עושים? רגע, לפני זה. כולם הבינו את מה שאמרנו, שזה כניסת המוחין דחבד במידות? שזה כמו מים המקיפים, שהגדלת את הכלי, אז הם נהיים מים פנימיים. מה זה? כניסת? כן, צורה זה שכל. צורה זה שכל, ומוחין זה חומר. אבל בואו נתרגם את זה לחסידות. צורה שווה, שכל, חבד של השכל. צורה שווה חבד של השכל. חומר שווה חבד של הכלים. שזה שווה מוחין, חומר. עכשיו, בשביל להבין את מה שכתוב פה, זה מאוד פשוט. מוחין זה מקיף, כי זה בשכל. ומידות זה בלב, אז זה מקיף. אבל מה שאתה מצליח להכניס מוחין למידות, אז הגדלת את הכלי. זה נהיה מוחין של המידות. לא המוחין שבמוחין, זה המוחין של המידות שמשפיע ונעשה מוחין. המוחין של השכל זה נהיה מוחין של המידות. אז זה ממש בינגו, אתם שמים לב? בדיוק. כולם הבינו את ההתפעלות או לא? מידות זה בלב. יש גם מידות בשכל. יש מידות של הלב ויש מידות של המוחין, של השכל. מה שמדברים פה, עוד הפעם, מה שמדברים פה, מה שמדברים פה זה כניסת המוחין, מוחין זה אורות, דחבד. מוחין אמרנו שזה כלי. זוכרים שמוחין זה כלי? כלי הזה חומר. מוחין, עוד הפעם. מוחין דחבד זה חומר של מוחין דחבד זה חומר של השכל. השכל הוא הצורה, זה המוחין, זה הגדרות. שכל שווה חבד דה שכל. תרשמו את זה, תרשמו את זה. צורה שווה חבד של שכל. צורה שווה חבד של שכל. חומר שווה חבד
של המוחין. של המוחין. צורה שווה, תרשמו את זה. צורה שווה חבד של השכל, חומר שווה חבד של המוחין. וכל זה במוח, כל זה במוחין. אחרי זה זה נכנס לשכל, ללב. המוחין, כן, עכשיו זה נכנס, עכשיו זה נכנס ל... עכשיו זה נכנס, לא. שכל זה אור. שכל זה אור. מוחין זה כלים. אז אתם יכולים לכתוב את זה. בואו נכתוב את זה יותר מדויק. שכל זה אור, מוחין זה כלים. אז אם כתבנו צורה שווה חבד של השכל, אז תכתבו שזה שווה אור. שווה אור. חומר חבד של המוחין שווה כלים. כל זה איפה? כל זה בשכל. כל זה במוחין. שכל ומוחין. עכשיו איפה? יש גם מוחין במידות. המוחין של הלב של המידות מקבל מהמוחין של, של המוחין, של השכל. הבנו או לא הבנו? וכן יובן בכניסת המוחין דחבד במידות. אז תראו, בואו נעשה סדר. מה שכתוב פה עכשיו בירוק, איזה מוחין נכנס? המוחין של השכל נכנס. לאן הם נכנסים? ללב, הם כבר יורדים. הם כבר בסדר, נחזור. אבל קודם נחזור דרך זה. עוד הפעם. יש חבד של חבד. מי זה חבד של חבד? חבד של המוחין. שזה חבד של השכל. מוחין, כלי, חומר, וחבד של השכל זה יהיה צורה ואור. בסדר, אני חוזר, אני חוזר. עכשיו, זה כל זה, זה במוחין ובשכל. עכשיו, מה, לאן זה, מה, זה נשאר במוחין ובשכל? לא, זה יורד ללב, מוח שליט על הלב. עכשיו זה יורד ללב, ובלב הוא עושה למידות מוחין, אבל זה לא המוחין שהיו במוחין, זה עכשיו זה מוחין שיהיו במידות. האם עכשיו הבינו כולם? המוחין יש 10 ספירות. יש 10 ספירות. זה כתוב בתניה. 3 הראשונות זה שכל, ו7 התחתונות זה מידות. כתוב בתניה. כמובן שאדמו"ר האמצעי מרחיב את זה עד בלי די, כן? אז חייב להיות, יש מידות, זה בנוי ממידות, ובגוף שלנו זה ראש ולב, זה מוח ולב. עכשיו, גם ללב יש לו מוחין. מי הוא מקבל את המוחין שלו? מהמוחין שבמוח, אבל אחרי צמצום עצום. האם כולם הבינו? ובלי ספק, זה הכל פה מדויק יותר ממתמטיקה. אשריכם ישראל. עכשיו, חוץ מזה שיש שכל צורה ומוחין חומר, עכשיו יש בין המוח ללב. אז כשהמוחין של כשהחבד של
נכנס למוחין של המוחין של השכל, שנכנס למוחין של הלב, זה גם כן כמו צורה, זה גם כן כמו צורה לחומר. זה ברור, כי זה כמו נשמה לגוף. אז זה גם כן כמו צורה לחומר. אז יש הרבה בחינות של צורה לחומר, כמו שזה במוחין, כמו שזה בלב, כמו שהמוחין הם צורה לחומר ללב. הבנו? שמתפשטים לאחיותם כידוע, הנה יכול להיות שבחינת תורות העצמיים דחבד שבעלם ומקיף על המוח הגשמי שבראש, נבנה בפרצוף שלם בחינת הגדלות, רק ניסת אור שפעם במידות שבלב בא לפי ערך גידול המידות. יופי. מה כתוב פה? אז הוא חוזר לנו על כל מה שלמדנו עד עכשיו בשיעור הזה, ונגיד את זה במילים פשוטות בשביל שכולנו נבין, שהמוחין, החבד של הנפש, לפני שנכנסה בנפש, הם נבנו בתור אורות לבד. אחרי זה שהם נכנסו לתוך הגוף, הם נבנו לפי גודל הילד, שהוא תינוק, אז מעט מאוד נבנה. שהוא גדל, אז הוא כבר אומר אבא ואמא, אחרי זה הוא עוד גדל, ובגיל חמש, בין חמש למקרא, בין עשר למשנה, אז כמה שהוא יותר גדל, אז אחרי זה האורות והכלים גדלים ביחד לפי מה שהוא גדל. אני חושב שעד כאן כולם הבינו. אם מישהו לא הבין, שיגיד. כן, יש מוחין במוח ויש מוחין בלב, נכון. יש מוחין של מוחין, יש מוחין של שכל ויש מוחין של מידות. ודאי אי אפשר לומר שיבדל ערך גידול המוח שבמידות, מערך גידול השכל שבמוח. זאת אומרת, מה הוא אומר לנו עכשיו? יש תינוק, עכשיו הוא גדל. אז מה תגיד? שמה שגדל לו ערך גידול המוח שבמידות, מה שגדל לו החבד שלו שבלב, הוא בקצב אחר מהקצב של גידול החבד שלו בשכל שלו? ברור שזה קשור אחד שני. מתי זה קשור? כשיש כבר בן אדם, ויש נפש, נרן חי בתוכו, נפש רוח נשמה חי אחד בתוכו, אז השכל והלב גדלים באותו ערך. שבמידות מערך גידול השכל שבמוח הראש, שהרי נאמר לפי שכלו יהיו להליש, אז כמה שהשכל גדל, המידות גם גדלות, שזה כבר יש נשמה בתוך גוף. והנה הוא חוזר על מה שהוא אמר לנו קודם, אדמו"ר הנציג קודש קודשים. דתינוק שדעתו קטן, מידותיו בקטנות, כל אחד מבין את זה. והמוחין, לפי ערך אחד ממש, והמוחין שלו גם כן, אם הוא קטן, תינוק קטן, אז המוחין שלו קטנים, והוא יותר גדול, אז יותר גדולים, רק בחינה כנ"ל נקודה. כן, הנה הולכים לגמור את השיעור. אופה, מה קרה פה? כן. רק בחינת אור עצמות דחבד יוכל להיות שנגמר בניין פרצופם. הוא שוב חוזר לנו על מה שכתב לנו קודם, כדי להסביר לנו הסבר היטב. האורות, לפני שזה נכנס בנשמה, לפני שזה נכנס לגוף, האורות נבנו לבד, והוא שלמו. אחרי זה, שנגמר בניין פרצופם של האורות, לפני שהוא נכנס לגוף, עכשיו הוא נכנס לגוף, אבל הוא תינוק. אז הם לא יגדלו, הם יגדלו על פי ערך. כן, יש מוחין במוח ויש מוחין בלב. הם יגדלו לפי ערך. הם יגדלו לפי ערך שכמה שהוא גדל, וזה כבר יגדל ביחד, האורות והכלים יגדלו ביחד. הנה זה מה שיהיה כתוב. כן, נכון. מי שלומד חב"ד נהיה גדול גם במוח וגם בלב. רק גידול כניסתם במוח. הגידול כניסתם במוח בא במידה אחת עם גידול המידות כנ"ל. אז זה מה שקורה כשזה נמצא בתוך הגוף, שגדל ביחד האורות והכלים, הצורה והחומר.
על דרך דוגמה שאמר בוצין, בוצין חולה, שכותפים, מה זה בוצין? בוצין זה חציל. אז מתי אתה כותב את החציל? רק כשהוא גדול. יש קטנים, למה לא תקטוף אותם? כי זה בזבוז. שמה אתה מגדל חצילים? לקטוף אותם קטנים? אתה מגדל אותם גדולים, ואז אחרי זה שם תחינה בחצי חציל, ונהנה מהעולם. אז הבוצין בוצין, אז עכשיו, כשהחציל הוא קטן, יש בו את כל מה שיש בחציל הגדול, ברור. זה מה שכתוב עכשיו. שיש בקטן, בחצין הקטן, אבל כאן החציל מסמל את היהודי הקטן, שיש בקטן, בכוח ובעלם, כל שלמות המוחין שלו, שעתיד לגדול. זאת אומרת, בתינוק הקטן, יש רבי עקיבא שהיה תינוק, יש בו את רבי עקיבא שהיה גדול הדור. לא, זה בוצינה דקרדוניטו זה משהו אחר. זה דומה, אבל זה לא אותו דבר. בוצין זה חציל. ברבי עקיבא, שהיה תינוק, יש בו את כל רבי עקיבא שהיה גדול הדור בגיל... נכון? יש בו בכוח ובעלם, שאנחנו במילה מודרנית קוראים לזה פוטנציאל, אבל בלשון של החסידות זה... יש בקטן, בכוח ובעלם, כל שלמות המוחין שלו. אבל עכשיו זה, עוד לא רואים את זה. כן, זה כמו שנתנו קודם, תודה, כמו שנתנו קודם דוגמה עם הכלי של המים, וכשהכלי גדל, אז יש בו יותר מים. אז לעתיד לבוא, המוחין שלו גדל, ולבוא בגילוי בכלי מוחו, אז שהוא יגדל, זה יבוא בגילוי. עכשיו מה זה? עכשיו זה בעלם. בכלי מוחו שיהיה בין 70 חולה, כמו שכתוב במאמר אחר. יש גם הבדל, בואו נשאל אתכם שאלה, שתבינו את זה טוב. אתה עצמך, לפני השיעור הזה ואחרי השיעור הזה, אתה אותו בן אדם או שגדלו לך המוחין שבמוח ובלב? אתה אותו בן אדם? אז ברור שבלי השיעור הזה המוחין שלך יותר קטנים, גם במוח וגם בלב, ועם השיעור הזה רכשת משהו, הגדלת משהו, הוספת אורות. ובכל זה יובן גם כבניין הערות בבחינת מוחין דגדלו שבמידות דזירן פין, זירן שבשבת. מה קורה בשבת? עליית העולמות, זוכרים? אנחנו מדברים בשמיים מספרים. אז ברור שבשבת המוחין של זירן פין זה לאין ארוך בכלל, לעומת מה שביום חול, לאין ארוך ממש. מה מאיר בו בשבת? שמאיר מבחינת ג' ראשונות, ג' ראשונות זה כתר חוכמה בינה, של מי דאבא ואמא חוזרים לשני פרקים קודמים אחורה, אבא ואמא, אבא, חוכמה, אמא בינה, למי? לחסד וגבורה. מי זה חסד וגבורה? המידות. אז קטע חוכמה בינה של חוכמה ובינה אבא ואמא, מאיר לחסד גבורה, זאת אומרת נקרא לזה מוחין, שמאיר למידות. אז כל זה בשבת, נכון? יפה, כל הכבוד שבשבת... זה כמו בן אדם מבוגר, לא כמו בן אדם מבוגר, כמו רבי עקיבא, שהוא כבר רבי עקיבא, וביום חול זה כמו תינוק. יפה, כל הכבוד, הדוגמה היא מצוינת. שלמעלה הרבה ממוחין שבמידות, שזה שכתוב, השמיים מספרים. מה זה השמיים מספרים? השמיים מאירים. מה הם מאירים? ג' ראשונות, כתר חוכמה בינה. של אבא ואמא, של חוכמה ובינה, לחסד וגבורה, הם מאירים מוחין במידות. על זה אמר,
דהינה הוא מנרה, הוא מנץ יצא בגרמאי ותחילה חולה. מה הפירוש? הפירוש הוא שקודם כל המוחים נבנים לבד. אז הוא מנערה מהיר, הוא מנצנץ. כל זה נבנה באורות, ורק אחר כך נכנס לתוך הכלים ולתוך עמידות. ונכון שזה נעשה על ידי אור ישר ואור חוזר, ואשריכם, אשריכם ישראל. ממש תענוג השיעור היה היום, כי ממש... פשוט שלטתם בחומר בצורה נפלאה. אז דבר ראשון שיהיה לכולם. שבוע טוב ומבורך, ושיהיה לכולם מוחין דגדלות, כפשוטו ממש. ושנגיע, מה זה ימות המשיח? זה יום שכולו שבת. שבת קורה מה שלמדנו היום, אז שיהיה לכולם את זה יום שכולו שבת, זאת אומרת, ימות המשיח בפועל ממש. הזכרתם לי שכואב לי הגרון. תכף נלך לשתות משהו חם. והיא רצון שהקדוש בעד שנגיע לה, עד שנגיע לזה יום שכולו שבת, אז היא רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם את כל הברכות בגשמיות וברוחניות, אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה, ומי שזקוק לרפואה שלמה שיהיה לו רפואה שלמה, ויהיה לכולם בני חי ומזוני רוויחי ובכולם רוויחי, ויהיה לכולם נחת חסידים מכל הילדים, ומי שאין לו ילדים, שיהיה לו ילדים, ומי שלא נשוי, שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן זוגו האמיתי. וכולם, הילדים שלהם יעשו להם כיבוד אב ואם, ומי שיש לו, גם אנחנו נעשה כיבוד אב ואם, מי שיש לו הורים בעולם הזה, ומי שיש לו הורים בעולם הבא. ושלכולם יהיה שלום בית מושלם, ושלכולנו יהיה שמחה של, בתארתה, שמחה של מצווה. ואשריכם, אשריכם ישראל, ממש שמחתם אותי בשיעור הזה, ממש ההבנה שלכם הייתה ממש פילי פלאים, אשריכם, אשריכם, אשריכם.